היי, שלום, ברוכה הבאה, איך אני יכולה לעזור? את התור של הגבות. יופי, מושלם. אז את יכולה לשכב ואני אכין הכל וכבר נתחיל, אוקיי? נוח לך ככה? אוקיי. טוב, אז אני אתחיל בזה שאני אנקה. עכשיו אני אסרק את זה, אסרק את הכפות. אוקיי. נגזור קצת למעלה. ונתחיל. לא באת אליי. כן. טוב, אני שמחה שהשמן הזה עוזר. בהחלט גדל. אפילו. רגע, אל תזוזי שנייה. יופי, אוקיי. והעין, הגבה השנייה. זה נראה ממש יפה עכשיו. אני רק אעיף את השערות הסוררות. אוקיי, נהדר. עכשיו זה קצת אדמי וזה נורמלי. אחרי הטיפול אני רק אסיס לך את השיער הצידה. מושלם. ואני אשים לך, אם את רוצה, קצת קרם עם אלוברה.
יופי. על עובר ועוד כל מיני דברים טובים. ואני מורחת על האור, אני ממריצה את הדם, וזה יעזור לתמומיות לעבור מהר יותר. טוב, זה נראה לי ממש מהמם. את יכולה לקום להסתכל. ואני שמחה שאהבת את זה. נקבע תור לעוד חודש, אוקיי? טוב, יאללה. ביי.